טוב, הסרטון הזה מיועד לכל מי שמתלבט לגביך, איליה היקר. אני פרסמתי בפייסבוק שאני מחפש מישהו שקשור ככה לאוטומציות, שמבין מה עושה. פנית אליי, ומאז אנחנו עוד מעט שנה ביחד, וזה הדבר הכי טוב שקרה לי מבחינת השדרוג של העסק. הייתה לי מערכת לפני, גם של CRM, והיה לי גם ChatGPT בוט, אבל איך אמרת, זה מרצדס, באמת, אני מרגיש שאני כאילו נוהג במרצדס מאז שאנחנו ביחד. עם כל זה שלא היה לי סבלנות, לא הייתה לי סבלנות, ואני מודה, גם היה לנו איזה קצר וכמעט ויתרנו אחד על השני, אבל באמת, ידעת איך לאכול אותי, כמו שאומרים, אתה עם המון סבלנות, ויורד לרזולוציות, ממש כאילו לפרטי פרטים, קורא אותי כאילו תמיד קדימה, יודע לזרום עם כל מחשבה, ולהתאים בעצם כמו כפפה לעסק, כי גם כשרציתי דברים שהם היו במידה אחת מעליי, אז ידעת להנחית אותי, וגם לזרום עם השיגונות שלי שצריך. אבל אני באמת ממליץ כל מי שיצפה מתישהו ככה בסרטון הזה, אני ממליץ לא לרוץ רק אחרי מחיר או אחרי משהו שנראה כאילו שמאוד משכנע בלי לבדוק. קודם כל, מאוד חשוב לבדוק את איליה ולתת לו את הזמן, גם אם לפעמים זה לא נראה שזה מתקדם כמו שאתם רוצים, פשוט תזרמו איתו. הוא יודע מה הוא עושה. איליה, אני שוב באמת מודה לך מקרב לב, ואני בטוח שיש לנו עוד דרך ארוכה ביחד. אז תודה רבה.